ואני רוצה ברשותכם להעביר לכם את המסורת שלמדתי בבית אבא עליו השלום. על ערכה של תורה. ותגידו, כבוד הרב, אנחנו כבר לומדים כמה שנים תורה. כאילו, מה ראית לחדש לנו על ערכה של תורה? הרי מתוקף זה אנחנו נמצאים פה בבית המדרש. ואני חושב שיש ערך עצום, אינסופי, לפרטי ההלכות. ובמיוחד בדור שאנחנו חיים בו, שמתרחשים דברים ענקיים, גדולים. ולפעמים, אל מול האור הגדול, פרטי ההלכות נראים לפעמים, בוא נאמר, שוליים, מזניחים, חשבים, לא מבטלים אותם, אבל עוקפים אותם מדי פעם, ונוטים להקל בהם וכו', דברים מהסוג הזה. ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד משמעותי. מאוד משמעותי, אני לצערי מתעסק בכמה פרשיות בתחום הזה. לאחרונה, אם לא שמעתם, זה למעלתכם. אם שמעתם, אז אתם מבינים מה אני מדבר. שדווקא מתוך גודל של תורה, אנשים הרשו לעצמם, או עדיין מרשים לעצמם, לא חייל לבטל הלכות, אבל להתיר לעצמם מדי פעם לעקוף אותם. והדברים האלה מביאים חורבן גדול. ואני זכיתי במעט של הרב, עליו השלום, שהיה ידוע בכוח ברכותיו הגדולות, בהשגות הרוחניות הגדולות שהיו לו, יודע, ראיתי, יכול לספר על זה 1001 על כך שיסוד לכל דבר שהוא היה עושה, זה היה שולחן ארוך, פרטי השולחן ארוך. ואם יש שיטות יותר מהדרות, אז נחפש את השיטה יותר מהדרת. ודווקא זה לא מנע את כל הדברים הגדולים, אלא להפך, זה דווקא הדבר שדחף את הדברים הגדולים. אני חייב להזכיר לכם איזושהי הלכה אחת שפעם שמעתי, ומה זה? התלהבתי עליה. תודה. התלהבתי עליה מאוד. זו הלכה שמספרת על משה רבנו, כשמשה נשלח למשימה הענקית שלו, מגיע לסנה, דברים ידועים. והיא בדרך באותו המלון, והפגישו המלאך ולקש שם איתו. למה לקש שם איתו? לא מל. לא, מלת הבן שלו. נו. משה רבנו הולך לגאול את עם ישראל. אי אפשר לעשות לו איזה הנחת סלב קוראים לזה היום. כאילו מה, חלס, בסדר, אז ימול מחר, ובחד שיש לו תירוץ טוב, בדרך כדוע לכם, סוכן, יש איזה צד של, יש קיצור, יש רבנים שמקילים בנושא. יש. אז נו, מה, יפגשו המלאך ויבקש שם איתו, מה מלאך, נחש, בולט את משה עד חציו, מכיר אותו, בולט שוב עד חציו, שוב מכיר אותו. אני לא מאחל לאף אחד לעבור חוויה כזאת מטלטלת. זאת יכולת נחש, כמובן לא נחש שם כזה, כן? נחש שסוגל לבלוט את משה. במיוחד למען דבר שהוא היה 10 אמות, תחשבו באיזה, במה יסקינן.
אבל גם אם תגיד שהוא היה סך הכל 3.5 עמות, עדיין. כאילו, למה הסיפור הזה? כדי לומר למשה, גם כשאתה עושה את הדבר הכי גדול שבעולם, אל תחשוב שהמסלול להגיע אליו עוברת בזניחת פרטי ההלכה. אתה לא יכול להגיע אל המדרגה העצומה הזאת שנקראת גאולתם של ישראל, בכך שתגיד, נו. נכון, אתה חייב להבין שאתה שואב את הכוחות מברית מילה, במיוחד שבתוך הברית מילה הזאת היא הקטנה, כן? גנוזים, האבות הקדושים. עוד יותר, אנחנו רואים דבר ציווה לאלף דור, במעשה הקטן הזה, אלף דורות לפני בריאת, לפני מתן תורה, לפני בריאת העולם, מאות דורות לפני בריאת העולם, באותו מעשה שעלול להיראות מעשה טכני קטן, מקופלות אין ספור כוחות ואורות והשפעות רוחניות. ולכן אתה, משה רבנו, לא יכול להגיע לגאולתם של ישראל כשאתה בדרך דורס איזשהו הלכה, חלילה. בדורנו, הדבר הזה היה שאלת השאלות, אולי השאלה הכי גדולה שהייתה בדור שקום המדינה. היו אנשים, תלמידי חכמים, שרצו להיות שותפים במהלך גאולתם של ישראל. ואמרו, תשמע, דבר כזה גדול. בסדר, נו. נעגל פינה שם, נעגל פינה פה. היו, מקום המדינה, היו כאלה, לא מתוך קוטן, מתוך גודל. כן, אמרו, מה, תשאר בגלות ותניח תפילין ואת זה, ושמור שבת. בואו נבוא לפה, לא חלילה נוותר על התורה. נוותר על פרט הלכה פה, פרט הלכה שם. ובאותה שעה זה דווקא נראה לא רע, כן. בן אדם עושה דבר גדול. נוותר על דברים קטנים פה ושם. עוסק במצווה. עוסק במצווה, פטור מן המצווה. בקיצור, יש לזה ספר שלם של שמסביר למה הוא פה, כן, וכו'. ולאורך ימים ושנים, כל האנשים שאחזו בנקודה הזאת, אם הם לא עשו שינוי דרך באמצע, אז הם, זה הוביל אותם לברי פי פחת. יש בזה כמה דברים. קודם כל, ברגע שהעקרון הזה נכנס, אז הוא הרסני. אני רוצה להזכיר ולומר, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל לי היה פעם מהפך בגישה, אל מול התנועה הרפורמית. אני פעם הייתי מתעב אותם. מה, דברים בטלים, הפקרו אותה, הרסו אותה, את העם היהודי. ולמי הבנתי שכל ההפקרות וההרש נשאר, הוא בא במקום טוב. דעתם את זה? בא במקום טוב. מה זאת אומרת? ממש, מאהבת ישראל גדולה. מאהבת השם גדולה. מרצון לתקן עולם. אתם לא יודעים את זה? אני אספר לכם. איך צמחה התנועה הרפורמית? הרי היא צמחה מתוך ניסיון להציל את היהודים מהתבוללות. אחרי המנציפציה היה גדול שהתבוללות ונישואי תערובת. והם אמרו, גוואלד, מה נעשה? בוא נראה לאנשים שגם אנחנו יפים. בסדר גמור. להראות עמים ועשרים את יופייה כתובת מראי, סחתן. אולם זה נאמר על ושתי, אבל... אבל בסדר.
פרט שולי. פרט שולי, כמו שאתה אומר. אבל, אז בואו נעגל קצת פינות לצורך המטרה הגדולה, העצומה הזאת היא להציל את עם ישראל מהתפוללות, גבעד. אז מה אם נביא מוזיקה בתוך שבת בבית כנסת, ואם נביא עוגה וגם... ואם הבעיה זה, נשיב את אנשים יד הגברים, מה אנשים צדיקים, מה אתה תחשוד בהם שהם יש להם יצרה. ובאותה שעה הם הצילו רבים. אין ספק שהם הצילו רבים מתבוללות. אבל אם יש תנועה שעשתה התבוללות בעם ישראל, יותר מכל תנועה אחרת זה הם. ספק שגם בפועל הם הצילו את זה? ברור שהם הצילו. בא בן אדם, בשלב הראשון הוא אומר, וואו, אני רוצה לעבור למקום, למה אני אתפלל באיזה שטיבל שיש שם? בוא נעשה, נעבור לפקסט יפה, אנשים באו וראו, והגויים אפילו באו וראו, בניה קדוש השם אפילו, שהגויים שמעו את המוזיקה בבית כנסת היהודים, או, הנה, יהודים רציניים, יהודים יפים, השן ייד. מה אתה מגח ככה בגונך? הקפה. הקפה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה נחמד לבוא היום, כדי לא להבין את התהליך שהם עברו. זה התהליך שהם עברו. זה לא בא ממקום מקורקל. אבל זה בא... בשכיחת דבר מאוד יסודי, פרטי הלכה. וכשאדם שוכח את פרטי הלכה, גם אם זה לשם שמיים נורא גדול, בסוף לחורבן שאסון. זה הסיפור. ולמעלה בקודש, במרכאות קבועות ומכופלות, שם את עצמי. הרי באמת אני אומר לכם, כולנו, בין שבת עצמי, זה אפילו לא אבק על הסוליה. מי זה בעינינו? כלום, בעינינו, מה זה הדבר הזה בכלל? סתם איזה ליצן, ליצן חצר, נכון? אז ובכן לא היה, הוא לא היה ליצן חצר. שבת עצמי היה מטאור שאין כדוגמתו. מה זאת אומרת? המטאור, רוב עם ישראל, חוץ מכמה עקשנים, כן? נהה אחריו, איש של מויפטים, פלאים, אז נפלו מתחת הידיים פלאים, בקי, עצום, בשס, פוסקים, ושונים, החולי, זוהר, דברי, הכל, שגור על השנוק ומה שרש בביתך. מה זה? מה זה היה אלוף העולם, זה היה בן אדם היה. אלוף העולם לבן. מה לא? מה זאת אומרת? חכמי ישראל, חוץ ממש בודדים, חכמי ירופוליים, אני חושב שהיו אז, ועוד כמה אנשים צדיקים גדולים, כאילו צדיקי עולם היו, אבל אחרים, גם אם לא נהו אחריו, שתקו וסתמדו, כן, עמדו מן הצד. והוא, מה זאת אומרת, הלך להביא גאולה לעולם, איך תקרמה בחוץ שאתה, להיות מלאכה, זה דברים ענקיים. ופה ושם קצת, התיר לעצמו מרוב גודל, כמובן, להלכות מסוימות, להסביר שהן לא רלוונטיות בדורנו, לגודל השעה, לא חסי לו, מתוך שיש לו תאווה חלילה, או משהו מהסוג הזה. ההתרסקות שלו הייתה משבר מטורף. משבר מטורף. בכלל העולם היהודי. לא פה או בשם. משבר מטורף. התסלמות שלו. עד היום אגב יש יהודים שעוד... אבל זה כבר קוריוז היום. כן, דונמי קוראו להם. בטורקיה. חסידה, שבת עצמי. שהם ילבדו את הסלמות. כן, שהם עדיין מוחקים ל... לא. לא. כן.
אני אומר, אלה תופעות שהעם ישראל עבר אותן. יורשה לי לומר עוד משהו שקצת מבהיל. אז אנחנו נוגעים עכשיו בשאלה מאוד רעה. ראשי הנצרות, איך, מאיפה צמחו? משם בדיוק. משם בדיוק. מהמקום הזה? עם ישראל בתקופת חורבן בית שני, היה לו הרבה מה לתקן, אחרת לא היה חורבן. חכמי ישראל גם היה להם מה לתקן, אנחנו יודעים. היה שעת משבר, בא מישהו לתקן את העולם, זה לא שום דבר אחר. רק לתקן את העולם. ואחד המשפטים שלו זה, לא באתי לגרוע דבר אחד מהלכות. אני לא משנה שום דבר מהלכות. כך אמר אותו האיש. רק פה ושם, היה מעגל פינות. הגמרא אומרת, הנה צניעות שאתה היה מעגל פינות. סיפור מפורסם, רבי שמעון בן פרחיה. עוד כמה סיפורים מהסוג הזה. בהגדרה, הוא אמר, אני שומר על ההלכה. בהגדרה. רק בפועל, הוא התיר לעצמו עיגול פינות כאלה ואחרות. אבל אם אתה, הכלל הוא מאוד פשוט. אם אתה מעגל פינה אחת, כן? וקבעת את הכלל שאפשר לעגל פינות, אז מה יהלוך ממך ומהבן שלך ומהנכד שלך לעגל פינות אחרות? היה פעם איזה רב, אני חושב עושה קפיצה היסטורית לדורנו. רב, פעם ישבתי איתו באיזה ארון טלוויזיה. והוא הסביר שכל נושא הלהט"בים, כן, זה לא, כאילו, זה לא יפה להתנגד לדבר, לבן אדם ולבטל את אישיותו וזה. אז תחתן, התורה אומרת תועבה, כאילו, מה אתה רוצה לעשות? לא, אנוס רחמנא פטרי, יש פרי צודיק שכותב שאנוס רחמנא פטרי, ו... מה זמן אנוס רחמנא פטרי? לא, בדעבד, כאילו, כתחיל אדם, קיצור. מה אתה רוצה לומר? שאנוס רחמנא פטרי ולכן לכתחילה מותר לעשות את זה כי התורה עתירה. אמרת, אתה מבין שאם הפסק הלכה הזה אתה יוצא, דיברתי איתו אחר כך. אז מחר אדם עובר ברחוב, נורא רעב, ודרכי הדרכי נועם, נכון? התורה נאמרה דרכי הדרכי נועם. התוצאה הטבעית היא בסוף, אם יש הלכה שמחייבת אותך לקרוא כל שבת, שתיים מקרא ואחת תרגום, ואם גם רש"י ורמב"ן וזה, ואורח חיים, ובסוף, נו, יש לך ברירה לעשות, בסוף, בסוף תקלוט. בסוף תקלוט. אין לך ברירה פשוט. ויעזור. בסוף ההלכות הן הלכות. אז גם אם יש לך היום איזשהו מאבק איתם, בסוף זה ייכנס, בסוף זה לא אי אפשר אחרת. אף אחד לא יעיז לגוע בפסיק אחד בגמרא, אף אחד לא יעיז לגוע אחד בתורה, בפסיק אחד בשולחן ערוך. ואם אתה מחניך שזה היסוד, אז גמרנו. אז גם אם עכשיו יש לנו ויכוח, מחר לא יהיה לנו ויכוח. כי אנחנו יושבים על אותו גזע. החזק בתורה על טרף. אל תעזור. וגם אם מישהו טעה, איזה ציבור, היה פעם, מספרים. אני זוכר שאחד הדברים, השאלות הקשות שהיו שמקשים עליי, בצעירותי, אני אומר, כבוד הרב, מה אתה, בבני הקבע היו רוקדים יחד, בנים ובנות. מה, ככה נסדר בני עקיבא, מה אתה משנה? איך העזת לשם? מנהגים, כן. מסורת של דורי דורות. איך אתה, והיו רוחצים בבריכה מעורבת, בכלל לא היה מישהו בכלל מעלה דעתו על דבר אחר. כולנו מכירים את הגמרא שם במסכת שבת, נכון? ברוך המקום וכו'.
אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז עשו תשובה. אם עשו חצי תשובה, עשו 100% תשובה. לא, איך תשובה? כי התנועה הזאת היא בסוף בנויה להלכה. אז גם אם היו סטיות פה ושם בדרך, ויכולות להיות סטיות, בסדר, אם אתה קבעת כלל שאנחנו מוכרבים להלכה, אז בסוף זה הולך מעתקן, והולך מעתקן, והולך מעתקן. הולך מעתקן, ברוך השם, הולך מעתקן. וכן כל המערכות, אם אתה בונה את הכל להלכה. אני רואה דברים שאני יודע שהם נוגעים בליבת העשייה הציונית, ליבת העשייה העולמית. ואם נחזור רגע לפרשיות שהזכרתי קודם, אז בכל הפרשיות האלה, אם יבוא משהו ויגיד, חטאתי, אהביתי, פשעתי, אני מקבל את כל גדרי ההלכה, הכל בסדר. עכשיו יש תיקון, שערי תשובה לא ננעלו. אבל אם יבוא משהו ויגיד, קבלו אותי כמות שאני, אם יגולה הפינות שלי, זה מלחמת עולם. איך זה נפגש עם התחילות של צבא ועולם שלם בחוץ של עבודות? צבא. צבא שיש הרבה התמודדויות. שאלה קשה, אתה שואל. שאלה מה ההלכה? מה ההלכה אומרת לי לעשות במציאות של החיים של עכשיו? האם אני הולך לצבא או לא הולך לצבא? שאלה הלכתית. ההלכה אומרת לך, במצב כזה, כך תעשה. עשת מהגידו אחרת. לא. להגידו אחרת? לא. מה זה גידו? יש הלכה. יש לך פיקוח נפש. בא דאש, אומר לך, אם מי שלא הולך איתי, אנחנו אונסים, מוכרים את הבנות שלו לשבחות, ו... רוצחים ועורפים ושורפים. זאת אופציה. אין לך צבא, זה מה שיש לך. נכון? ידוע. מה מפורסמות? לא צריך לנחש שאנחנו רואים מה הם עושים. נכון? הם חפרו עכשיו את המנהרות. אתם ראיתם את המנהרות שמדובר עליהן פה לא רחוק מאיתנו. מגן צפוני. מישהו ראה את המנהרות, מה מדובר? גובה מנהרה כמו החדר הזה. נוסעות בהם מסעיות במנהרות האלה. המנהרות שיכולות לקחת מסעיות. בנויות מטורף. רחובות, עם צמתים, עם רמזורים כמעט. בסוף, לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה המנהרות, על זה מדובר, מנהרות בקנה מידה כזה, לא איזה חפירת... זה המנהרות שבנו. מתוך מטרה, מה זה, לעשות פה חורבן. ומי שעוצר אותם, זה אנשים שולחים, מה תגיד, זה לא הולך? אלא מה? אז אני אלחם עם הרמטכ"ל, ואני אתקוף אותו ויתקפו אותי, והלכנו כסח כמו היה כידוע. כדי להסביר לו ולהסביר לחברים שלו, שאנחנו לא בכיס שלהם. כן? אבל לא בגלל זה אני אבוא ואומר, אז הכל אני לא הולך לצהל. וירשה לחיזבאללה לעשות מה שבא לו, ולחמאס לעשות מה שבא לו, ולג'בהת א-נוסרה שיעשו מה שהם רוצים. זה הלכה, אני חושב. ואני זוכר שהרב אליהו היה רגיל אמר, היה אומר לנו את זה כמה פעמים. הוא אומר, תבוא אישה עם אוף, כן? ביום שלישי, נגיד לה אוף לפח. תבוא אישה עם אותו אוף, ביום שישי, נגיד לה, זה כשר, תעשי ואני גם יאכל. נגיד מה זה? אתה מתגמש בהלכה, הפכת להיות מזרוחניק. מה קרה? אומר לה, זה ההלכה. ההלכה אומרת, כך תעשה פה, כך תעשה פה. היום תסע בשבת. אשתך, אולי תסע בשבת לבית חולים, תגיד לה שהם יהיו חוד גם בשביל זה. בסדר, זה ההלכה. היום, אל תסע בשבת. זה ההלכה. זה לא שאנחנו מגבשים, ככה ההלכה אומרת. ההלכה אומרת, פה אתה עושה ככה, פה אתה עושה ככה. אדם מגיע לצבא, הכל על פי ההלכה. אין שום... כיפוף הלכה בנושא של, של, של הגיוס, עם כל המורכביות. ותוך כדי הם מתמודדים, כאילו, הגיוס, אוקיי, מתגייסים, כי... כן, אני לא אתכוון, גיוס עם כל מה שקשור אליו. אם יבוא יום אחד, ראש הישיבה שלך, אגיד לך, שמע,
אל תתגייס, כי זה כבר לא בסדר. זה עולם אחר. אבל היום, במציאות של היום, יש מסגרות שאתה יכול להתגייס ולתרום. כמו שאתה אומר מאדם, אני לא הולך לעבוד. ההלכה אומרת אדם, מה, אני לא הולך לעבוד כי אם אני צריך לעבור ברחוב וברחוב יש נשים? לא, תעבור ברחוב ויש פתרונות כאלה, תלך ברחוב הזה, תלך ברחוב הוא, יש פתרונות. לא אומר לך, אל תעבוד ואת... לא זאת התורה. התורה אומרת איך אתה מתמודד עם שאלות. ובוא נאמר, אם השאלות האלה בדיוק התמודדו התנאים והמוראים. אבל אם הם לא היה בעיות. מאברהם שהסתובב, לא היה בעיות. שמשה הולך לבית פרעה, שם כולם לבשות... יש לך שתובב. אה? אה? ערבת הארץ, חביבי. אבל הוא נשלח, אז הוא הולך. ברור שהוא עושה את כל ההשתדלויות, לא להתעכל בכל הקליפות האלה. אבל זה השליחות, אז הוא עושה אותה. גם אברהם עשה את זה. ההבדל בין מה שאני אומר עכשיו לכל מה שאמרתי בהתחלה, הוא חייב להיות ברור. אין שום כיפוף הלכה. וצריך הרבה זהירות לדעת שאתה לא... איך כתוב? הקדוש ברוך הוא יודע, ויראת עם אלוקיך. לדעת אם אתה עושה את זה בגלל זה, אתה עושה את זה בגלל זה. אם לעקל יונה הכלכלות. כל המקרים שהרבי, משבתאי ציון, ועד אותו האיש, כל המקרים האחרונים. כן. כולם זו אותה נקודה שעכשיו דיברנו לשיעור. ברור שהם בססו באיזה רגע את ה... ברור, ברור לחלוטין, מה זה? אנשים עם יכולות גדולות. אין ספק שכל אחד מהאנשים שהזכרתי את שמותם, אנשים עם יכולות מדהימות. ירובעם. אנשים עם יכולות מדהימות. גם ברוך הקודש. ברגע שהם התירו לעצמם לעבור על, אני מכיר שלושתם על עריות. אז כל גדלותם, כלום. קל שבקלים. אדם שעובר על הלכה אחת, בעינינו הוא קל שבקלים. יש בגמרא הרבה סיפורים על זה. זה לא המצאה. אלישע בן אבויה היה רבו של רבי מאיר. רבי מאיר, חכמינו אמרו שבין תלמידי רבי עקיבא, החכמים לא ידעו לעמוד לסוף דעתו. סתם ישנה רבי מאיר. רבי מאיר. רבי מאיר לומד ממנו בשבת. הוא היה סיפור מפורסם. זאת אומרת, צריך לך איזה ידע היה לאלישע בן אבויה. זה לא עזר לו. זה לא עזר. יש לי אלף... יש שאלה שאני שואל את עצמי הרבה, והתשובה היא לא רלוונטית. זאת אומרת, אני אומר לך באופן אמיתי, כאילו, היא רלוונטית, אבל לא לשיעור הזה. זאת אומרת, גם אם יש לו 100 תירוצים, לצורך העניין, כן? אין לזה רלוונטיות. אין לזה רלוונטיות מבחינתנו. מבחינתנו מה שרלוונטי זה דבר אחד. שום יותר. תגיד, כל הגדול מחברו יוצר גדול ממנו? יכול להיות. נו, אז כבר מספרת את הסיפור הזה על אביי, שגם לאביי היה את היצר יותר גדול מאנשים אחרים, והוא התגבר עליו. כל הגדול מחברו יצר גדול ממנו, אבל גם המוסר שלו גדול ממנו. אז הוא יודע להיזהר. הוא למד את השערים, הוא יודע איך להיזהר. ברור שאם הוא רק יצר גדול ולא מידותיו גדולות, אז הוא השם ירחם. אז צריך גם גדול מחברו, גם יצרו גדול, וגם שמירתו גדולה. יש הרבה תירוצים איך זה קורה. אולי זה גאווה, זה גם יכול להיות. אדם מגיע למעמד גדול, פתאום זכה דעתו. ותמיד, אגב, כל הגדולים האלה שהזכרתי אותם, במרכאות כפולות ומכובלות, התירו את התואבות שלהם בשם דברים גדולים. כשברלנד התיר את כל התואבות שלו, אמר זה בשביל להציל מהגרעין האיראני. מה? תעשי מה שאני אומר לך, כי בזה תלויה הצלת כלל ישראל מהגרעין האיראני. לא בדיחה אני אומר לך. עובדות אני אומר לך. כך אבא. הרב לאבדין, הרב שמעת, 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 ה
מה השאלה? אל תעשה כמעשר. אל תעשה כמעשר. לא מתייחסים על הפיקל שבקלים. אולי כן? לא יודע. אני לא אמרתי כן, לא אמרתי לה, לא יודע, אני לא... יודעי שיש לו זכויות, אבל בסדר. מה כאילו, מה השאלה הבנתי? כאילו, הדרך, כאילו, מישהו מעגל פינות, הוא... אין לעגל פינות. שמעת? הוא עגל פינות ולא נפל עד הסוף, אבל... אסור לעגל פינות. שמעת? אני לא שמעתי את זה. מה השאלה בכלל? אסור לעגל פינות, זהו. אולי זו הייתה הלכה לאותה שכאילו. לא, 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 לא. למה הצד השני של... לא, לא, לא הייתה הלכה, אין שום הלכות כאלה. אין שום הלכות כאלה. עושה למה רבי שלמה קרליבך לא אמרו כלום ולא... לא יודע. תודה רבה. אני שמעתי פה שימוש, סיפור מישהו פה קרוב, שהוא היה עם רבי שלמה באיזה הופעה. הוא היה נער בן 16 או משהו. הופעה לגויים. ורבי שלמה אחרי הופעה, חיבוקים וזה, אז זה גם הוא. רבי שלמה מול כולם, אתה רואה אותו? ‫תענו כפה מצלצלת. ‫שלמה, כל האהבה האינספית שיש לך. ‫אתה לא תאבד את העולם הבא שלך בגלל. ‫אל תלך בדרך הזאת. ‫אנחנו אוהבים את רב שלמה, ‫יש לו זכויות, יש לו מעלות. ‫הדרך שלו אנחנו לא מאמצים. ‫בסדר? ‫תודה. ‫אבל לפעמים נראה כאילו הקונפליקט שמוביל לתרבויות האלה בסופו של דבר, זה שאלה שהרבה שואלים את עצמם ולא שואלים אותם ברמה של להגל פתאום. כאילו התחושה, כל האנשים האלה שהם אנשים מאוד קריזמטיים, מאוד גדולים, התחושה הייתה שהם כאילו זיהו איזשהו את הכוח הרוחני של התורה נקרא לזה, כאילו הכוח, כל אחד בגוון שלו, כן, וכאילו אמרו, בסופו של דבר, זה לא אנשים אחרים גם שחולקים את עצמם אותו דבר, כאילו, ‫אולי גם האחרונים שאלו את זה וכולי, ‫כאילו, בוא נתעסק במה שהתורה... ‫-באור של התורה. ‫-באור של התורה. ‫וכאילו, עכשיו, גם אם לא מתכנן ‫לעבור על הלכה, ‫בסופו של דבר, מה שמוביל למקום הזה, ‫זה התחושה שלשנות את העולם ‫אני אשנה בשיעורים גדולים, ‫בדיבורים מאוד מאוד עמוקים וזה וזה. ‫והלכה זה משהו שעושים לי עושה, ‫כי אני גם חלק מה... כאילו, זה חלק... ‫אבל לא בזה אני מתקן את העולם. ‫ואז כאילו... בכל מיני וריאציות טיפה יותר מסובכות, אז הוא כבר כאילו... ובאמת כאילו, זה שאלה שאנשים מאוד מאוד מיועדים איתה, אני חושב, בכל מקום, כאילו. בסדר, אני מבין שדבר השם בדרך האחר, אבל בסופו של דבר, התחושה שלי שמה שיתקן את העולם, זה דווקא השיעורים המאוד מעמיקים והדיבורים המאוד מאוד נוגעים, וכאילו הלכה, טוב, זה חלק מה שאני עושה, כי קיבלתי אליי על תורה מצוות, ואיך כאילו פותרים את התחושה הזאת? אז זה בדיוק הנקודה המסוכנת. שמישהו חושב שההלכה זה דברים קטנים, הוא לא שם לב שהדברים הכי גדולים זה ההלכה. כל דבר, כל הדברים הגדולים נובעים מתוך ההלכות. זה הגדולה של הארי, שיסביר שאתה נותן צדקה, אז הפרוטה זה יוד, היד שלך זה וו, וכף היד שלך זה היי, זה כף היד של העני, זה גם יוד כוו כשם השם שורה עליך שאתה נותן צדקה. כולה נדעתי 10 שקל, אולי שקל. כן, אבל שם השם יודע דרך השקל שאתה נותן, או עשר שאתה נותן, או הלב שאתה לוקח, או הציץ שאתה לובש, או... מה הדרך כאילו לעורר של גודל מול פרטי ההלכה? איך עושים את זה כאילו לעצמנו? כשאדם מתייחס בגודל, באמת, הוא מתייחס בגודל, אז זה אבו גודל, זה אמת גודל. מה זה להשם ייחוד? מה זה להשם ייחוד, בטח, להשם ייחוד. הרב הרבה היה מדבר על הכוונה של המצווה ועל השמחה של המצווה. הרב אליהו היה המון פעמים מדבר על כמה חשיבות השמחה, כמה חשיבות הכוונה, כמה חשוב הנשמה, כמה חשוב ההתלהבות הפנימית, שזה יהיה... זה כשאני מקיים את המצווה, אבל התורך הגדול הוא בלימוד של כל הפרטים. גם בפרטים. שאתה
שזה תורה שבעל פה, זה, ומי ש... באמת רק משאול את הקדוש ברוך הוא באמת, כי זה כל כך חושך, כאילו, באמת, איך הם מגדלים את ה... זוכר, יש נפש חיים מדבר על זה, שאדם זה לפני הלימוד זוכר עם מה הוא עוסק, אחרי הלימוד זוכר עם זה, וגם תוך כדי הלימוד זוכר עם מי הוא עוסק. כל שבית השם עמדי תמיד, ובאמת זה ככה, ובאמת זה ככה, באמת זה מה שצומח, מה שמצמיח את כלל ישראל זה בית מדרש. זה פשוט כבעדה ביקורתך. פעם אולי זה היה דרשות, היום רואים את זה בחוש בעיניים. מה שמצמיח את צהל זה אלה שצריכו את בית המדרש. משתנת החוסן לצעם, משתנת החוסן להתיישבות, זה מה שצמח לבית המדרש. משתנת החוסן למדינה, זה מה שצמח לבית המדרש. דווקא אלה שצמחו לבית המדרש ולא זנחו את בית המדרש, הם המושרשים בקרקע, ובזכותם כל החולות לא נודדים. וזה פשט שבפשט. ולכן כל מי שמבטר על הקוצו של יהוד בהלכה, כבאידיאולוגיה, אין חלקו עמנו. זה כואב, אבל זה כך צריך להיות. אני אסיים בדבר טוב ומתוק. שרת שברונים עלו. איזה ראשי מברך, אנחנו מתפעלים שכל מי שיצא, יחזור, בתשובה גדולה. אמן ואמן. אמן ואמן.